אדוני, הכל בסדר? אדוני, אדוני. אדוני. הלו. אדוני. שמישהו יזמין אמבולנס. בישראל, כשאתה נופל ברחוב, תמיד יש מי שיעזור. אתה שומע אותם? אבל מי יעזור להורים שלנו כשהם נופלים לבד בבית? מר לוי, זאת יעל ממוקד המצוקה של יד שרה. קיבלנו מהחיישן התראה על נפילה. הודענו לצוותי הצלה, הם בדרך אליך. חיישן המצוקה החדש של יד שרה מזהה נפילה ומודיע ישירות למוקד החירום שלנו ולקרוב משפחה. הצטרפו ללא תשלום, בדמי פיקדון בלבד. מוקד החירום של יד שרה. אנחנו כאן, בשבילכם.